אל-זאיריה. היי. אל-זאיר, הוא פסיכו, מסטול טיכו, יאנג יד, אני חייב גם בלי חוד. אל-זאיר, מדליק אותה בלי זיפור, כבר שנים מחפשים משהו אמיתי. פה, פסיכים מזיין אותה בשיחים, נסיר, כולם עושים פוזות, עושים, את תתרסקים, תנסי אותי. ואת נסי להבין אותי, כי זה בסחריף שלי ממילים ובלי אלימית ומאנימים. לא באתי אופטימי שיהיה לי משהו אינטימי, וכל המלשינים מבליטים את השינים, כי הם לא רוצים שאף אחד יגלה. טיפול טיים זין של המלך, בניגוד אליך מחכים שיעלה. אנשים שלא מסתמכים על העלה, ולא באתי להעלה, אלא ניהל אז. בחיים לא התנצל, אני סלע, מלאך המוות שעלה, מקור את תחת הצלת, תצגע.